Rosh Hashanah is the day where the energy of the whole earth within its own time frame gets renewed. That's that sort of scary moment that we're dealing with today called Day of Judgment. שנה זה שנה חדשה, שנה חדשה זאת הזדמנות חדשה, זה התחלה חדשה, זה מקפצה חדשה בשביל דברים חדשים שתמיד רצית לעשות, וזאת ההזדמנות שלך לממש אותם. פשוט להתחיל שנה חדשה ולהיות שלם עם עצמך כזה, כי הכל באמת נמחק ופתאום שנה חדשה מתחילה. ולהתקדם ממה שבנינו עד היום, ומעבר לדברים שהיינו לא בסדר בשנה הקודמת, שאפשר לעשות יותר טוב בשנה הקודמת, אפשר לבנות אותם מחדש ולעשות יותר טוב בשנה הבאה. Everyone in Israel, you have a nice holiday. שנה טובה לכולם, ושכל מי שאין להם אוכל, שיאכלו ושיקבלו מכולם, ושכל עם ישראל ידאג לכולם. שכולם יעשו כל מה שהם יכולים בשנה הקרובה, לעזור לאחרים, ולחשוב יותר על האחרים מעל עצמך. שנהיה יפים כמו שחורים, וחכמים כמו יפנים. לעם היהודי אני מחד שלא יהיה מלחמות הרבה, ובאמת שנשאר עם ולא נתפרק. אני מאחל לאנשים באמת להבין מה היה טוב בשנה הקודמת, ושימשיכו ושיקדמו את זה ויעשו את זה עוד יותר טוב, ומה שהיה פחות טוב, שבאמת יצליחו לתקן ולעשות את זה בצורה יותר טובה בשנה הבאה. To see the world as a brand new world, that you can see that there's a creator, there's a creation, and we're all part of it, and it's beautiful. And the creator loves us, he's on our side, and we love him and everything he's done. כל אחד יעשה מה שהוא אוהב ומה שטוב לו. אני אומר ככה, חיים רק פעם אחת, תעשו מה שטוב. שנה טובה, תאכלו הרבה תפוח ודבש. שיהיה שנה חדשה וטובה ומוצלחת. Happiness. שנה טובה. שנה טובה.